בוקר טוב, יום רביעי, י"ט בניסן. יערות דבש, בעניין שאמר משה, חבל על דאבדין, השם למשה, חבל על דאבדין, כי הקדוש ברוך הוא אמר, אברהם, יצחק ויעקב, הם לא שאלו אחרי שמי. ואתה תשאל לשמי, כי ודאי מאחד, אין ראיה, כי זה חושב כך וזה חושב כך. אבל להיות כשלושה בסוג אחד, ולא שאלו, ואתה אחד, והוא שאל, אז זה יש לתמוע על משה. רק ודאי על יצחק אין כאן תמיהה לכאורה למה לא שאל, כי ראה שאביו לא שאל. ומכל שכן ביעקב, בראותו שאביו ויצחק לא שאלו, אז אנחנו מבינים. אך כל זה אם הם כולם במדרגה בסוג אחד. אבל אם הם מדרגות מתחלפות, אין לא רע שזה נתלה בזה. רק מעצמם, לרוב צדקותם, לא שאלו. והנה ודאי אם צדיק אחד מת וצדיק אחר ממלא מקומו, הראשון נשכח. כי יש כאן תמורתו וכן לעולם. מה שאין כן, כשאין ממלא מקומו, אחד בגדר אחר מחברו, כלומר הם לא עונים על אותה משבצת, אין נשכח הראשון, כי סברו או שברו מרפא. וזהו מאמר השם, חבל על דאבדין ולא משתכחים. דהיינו שכל אחד מהם היה סוג אחר, ובכל אופן הם לא שאלו. וזהו לראיה, כי כל אחד מהאבות היה מדרגה אחרת וסוג מתחלף. כאילו לכן היה אברהם נשכח וממלא מקומו יצחק וכן יצחק ביעקב. ועל כוחך שהיו מדרגות מתחלפות. ומכל מקום לא שאלו לשמי. ואתה כן תשאל לשמי. ולכן אלו שלושה חכמי ישראל היו כל אחד מדרגה מתחלפת. מעלתו של זה משונה עם מעלתו של זה. ובאמת חבל הלך דאבדין. ויש עוד פנים אחרות כאומרם במשה כתיב ויתמו ימי בכי אבל משה וכתיב. ויעקב כתיב ויעברו. מה ההבדל בין ויתמו? לבין ויעברו אל משה, שלא היו לו בוכים, וואו, שנאמר ואיתם. יעקב, היו לו בוכים, נאמר ויעברו. יש להבין, חס וחלילה, על משה לא היו בוכים. היה יהושע ושבעים זקנים, כולם בניו, הכתוב מיד, ויבכו אותו כל מיני ישראל. אם הבכיר יציר השם לא נבכה, על מי נבכה? אבל כבר גדר הפילוסוף הטבעי, כי כשתהיה לאדם חדווה ושמחה, אי אפשר לו לזכור צער ויגון, כי החדווה מפיגה את הצער. וכך להפך, אם קורא לאדם איזה משהו מצער, יהיה זוכר כל הצרות מקדם, יוסיף יגון על יגון בכל אופן. ולכך, במות משה, נחלו ישראל ארץ חמדה, שישלמו את האדם בזה ובבא, שכחו ביגון משה, ופסק הבכי. מה שאין כן במות יעקב, היה לו הבכי, כי החל הגלות. כמו שכתב רש"י, במות יעקב נסתמו הנה משעבוד. אם כן חזר ונאור אבל יעקב, ולכך כתיב ויעברו. וזו הסיבה שאובדן אברהם יצחק ויעקב לא נשכח. כי הגלות שהייתה בסיבת מיתתם והשיעבוד, לא נתנו לישראל לשכוח מיתתם. והנה הקדוש ברוך הוא הוכיח למשה כי אברהם יצחק ויעקב לא ירערו כי הבטיחם בארץ ישראל ולא היה להם דלת אמות קרקע. ובכל אופן הם לא ירערו ולכאורה אין זו ראיה. ולא יגררו בשלהם, ולא יקפידו מארץ רחבת ידיים לפניהם, או הם מסתפחים בארץ עולם כגר. וכן משה, אילו הגיעו לו צרות רבות, גם הוא לא היה מערער. אבל משה היה מצטער בצרת ישראל, ואומרו, מאז באתי אל פרעה, הראה לעם הזה, ודיבר כרועה נאמן לעדרו. אבל גם בגלל זה שלא זכו אברהם יצחק ויעקב בארץ ישראל, תכף מתגלגלה הגלות, ואילו זכו תכף בארץ ישראל לשבת בה, לא הייתה מגיעה גלות ישראל, כן, אף ערעור זה שהיה לאברהם יצחק וליעקב לערער לא היה בשביל עצמם, כי הם בשביל ישראל. ולמרות זאת, הם לא יראו. בסדר שאמר, השם חבל על דאבדין. והטעם כי הגלות מזכירה תמיד מיתתם. אם כן, שהגלות מסתעפת מזה, אף פי כן, לא יראו ואתה מערער. והנה גם אצלנו שהוא בלאו הכי ימי אבל וגלות, כן, אצלהם בשבוע שחל בו תשעה באב, על אובדן בית מקדשנו אשר בו הייתה שלמות נפשם, וכרם ישראל נגדעה. שוממות עיר כלת יופי מקום תורה לרבים, ועבדו חכמי לבב ורבים חללים שנפלו, זקי חולקיון קמי מלכה קדישה. אלו הלוקים, אלו הגולים, אלו הנסכלים שנפלו מגגות ומתו. אלו הנחנקים בתולות ישראל הצנועות שקפצו לתוך המים והתבואו לבד התעלו בהם הרשעים. שמעו עמי כי נהלך עמי, אני. בנות ישראל הם בכן, בנותיי מר לי מר שנגע בנו יד השם. ואילו בת יפתח שהייתה לקובן ישר השם, הלכו בנות ישראל מימים ימים לטענות עליה. מה תעשו לקשרים וצנועים כאלה, הלא ראו מבלי לדום, ראו מבלי לדום, כי אם להרבות בכי וצעקה על אבל ישן וחדש.
לא ברור על איזה, מעבר לפטירה של שלושת האנשים האלו, גם מתאר איזה שהם אירועים היסטוריים, שאליהם מתייחסת האבלות הזאת, זה לא ברור לי. שלום, שלום ובוקר טוב.